אז מה חברים, כאן יובל בסרטון חדש, ורציתי לעדכן אתכם שהיום בשעה 9:30 בערב יהיה פה לייב, יהיה משחקי צופים, יהיה רובלוקס, פורטנייט, ברול סטארס, אולי גם 1v1 לול, עוד כל מיני דברים. היום אני מתכנן לעלות לכם מלא סרטונים, אז תהיו מוכנים, ואני מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ שלי ולערוץ של אח שלי ועוד לערוץ של עוד אח שלי. לערוץ של אח שלי קוראים יואב ברדה באנגלית, ולערוץ של אח שלי איך קוראים לו? גילי סקופ באנגלית, אבל עם הקו תחתון באמצע בין הגילי לסקופ. אני מאוד אשמח שתירשמו לכולנו. עוד מעט אנחנו מעלים לייב אצל אח שלי, גילי. הוא לא רוצה להראות עצמו עדיין. ואז אצלי אנחנו נעלה בשעה 9:30 בערב, ואצל אח שלי יהיה עוד לייב בנוסף אליי ב10 נראה לי, אז תירשמו. ואני מאוד אשמח זה בהמשך, גם במשך שנעשה עוד לייבים ועוד מלא סרטונים, בסוף יהיה כל מיני משחקים. אם יהיה לי גיים פאס על המחשב שלי, אז כאילו יהיה לנו הרבה מה להראות לכם. אולי גם פיפה דרך המחשב שלי, אולי גם GTV, כאילו GTV, הבנתם? ואולי יהיה גם אונליין, וכאילו יהיה הרבה היום בערוץ, אז יאללה ביי.